אנחנו פותחים בברול סטארס כוכבים מטורפים. פשוט ישר, חברים, אתם רואים את זה? אנחנו פותחים את כל מה שיש פה, וחבר שלי גם רואה את זה. תגיד שלום. שלום. בואו נפתח את הכוכבים. 1, 2, 3, 4. מדהים. חברים, זה לנו מדהים. זה מטורף. חייבים לנצח. תוציא איזשהו אגדי אחד. מדהים. אל תגיד עכשיו, חברים, בוא נתקלו. סופר טעינה ליטה. אני שונא סופר טעינה. מה? חברים, סופר טעינה לכלום. ג'סטה. נכון, ג'סטה. חברים, זה מה שאני הכי אוהב, זה מה שאני הכי אוהב פה. לא ראינו שברולזר יגדירו את המתנות. גם אתה? כן, אני מאמין חברים חמודים קטנים. נכון. מדהים חברים. אם תצטרכו אגדי אתם עושים סאב וגם לייק. לא, אבל עדיין אתם חייבים לעשות את זה. זה יצא אגדי. אבל עדיין חייבים בכל זאת. פעם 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 מה זה? פעם פעם איכס, בא לי. מה זה? טוב חברים, זה כאן, יאללה לא, זה לא, די. אנחנו חייבים להיות חזקים. מה, אני אתחבר ביחד איתך לברול סטארס? מה הקוד שלך? כזה זה שם שלך איתמר. כלום. טוב, אני גם שמים ברול סטארס. לא, לי. חברים, אני גם משחק. לא, היא לא, הוא לא. כן, די. חברים, אני תאמינו, אני כן. נכון, אל תאמינו לי. גם סבב. חברים, אז הם חייבים להיות בין... חברים, נזרק את הבראולר, חברים. אבל אני מבולבלים. מה זה? זה נקוד. משחק נקוד. אני נגד סנדי וגריי, הם רואים. חוץ מזה שסנדי יכול לזרוק עליי דברים לעיניים. זה כואב אבל. כדור. יאללה. מצפנת. באמת, גדול. די. גרוע קטנה היא. ניצחנו. יש לנו כוכב. יואו, כמה. איזה גרועים אני ניצח. 500 חברים. הוא אומר שזה 1,000. עכשיו אני הולך להפקיע בול. יאללה. 1, 2, 3, 4. נו, באמת. איזה עקום אני. אז ביי חברים, זה הסרטון. עוד 3, 4 ונגמר.